אנחנו לא נספר לכם שאבא רופא מדהים, ואיש רחב לב, נדיב, אבא מצוין, וגם לא שהוא משחק טניס עם בוקי בכל יום שישי ושלישי, ובן מסור לסבתא, שאיתה הוא מדבר כל יום ומבקר בימי שני ושישי, כי כל זה אתם כבר יודעים וגם שמעתם במועד 50, וזה לא השתנה, זה אותו דבר. אז אנחנו רוצים לספר לכם על העשור האחרון, מה השתנה. אז אם בעשור של גיל 30 עד 40 הוא גידל ילדים, מצא את מקומו המקצועי, נסע לארצות הברית. ובעשור של 40 עד 50 ביסס את הקריירה, כתב מאמרים, עבד הרבה מאוד. בוודאי. אז עכשיו בעשור הזה של 50 עד 60, פתאום התחלנו לגלות באבא דברים חדשים. אז סוד קטן שנגלה לכם שאבא התחיל ביום שבת לקום ממש מאוחר, ואז הוא אוכל וחוזר לישון צהריים. עכשיו זה בחיים לא קרה, הוא תמיד היה קם ב-6 בבוקר, 7 בבוקר גם בשבת. אז עוד דברים שהוא למד בעשור הזה זה ליהנות מהחיים, לקרוא המון ספרים, פתאום ללכת להמון מופעים, וכמובן עם כל המשפחה, וגם לצאת לחופשות מרובות. רק בסוף שבוע האחרון הוא היה באילת, לפני חודש בחיפה, בסוף שבוע הבא כבר אי אפשר לדעת. אז בעוד דבר שאנחנו רוצים לספר לכם על אבא בעשור האחרון, זה שלא רק שהתפנה לו זמן לעצמו, אז גם התפנה לו המקום הרגשי. ובשנים האחרונות יש לנו תחושה שאנחנו גם רואים את אבא יותר וגם מדברים איתו הרבה יותר. אז כל החלטה בחיים שלנו, גם אם זה בתחום המקצועי וגם אם זה בתחום הזוגי, זה עוברות דיון ארוך מאוד עם אבא בשישי בצהריים, או באיזה פינת רחוב קטנה בתל אביב, או אצל סבתא אתי בסלון. וגם הדיונים הפוליטיים והערכיים נמשכים שעות ארוכות ומעמיקים, ובאמת עולם חדש של עומק של מפגשים. אז אנחנו מאחלים לך שבעשור הבא אז תעבוד פחות, זה חשוב. שעה עד 6 בערב. תמשיך לבלות הרבה, לבלות יותר, לקרוא יותר כמו שאתה הכי אוהב. ותדאג לעצמך, ואנחנו כבר יותר גדולים, אז פחות צריך לדאוג לנו. ושתפנה עוד ועוד זמן לאהבה.